ההתפתחות הטכנולוגית בכל ענפי היקום לא פסחה גם ביחס לענייני מזון, ואפילו לענייני מזון כאלה שבאים מן החי. גם הגידול של העופות יש לו שייכות ישירה עם טכנולוגיה חדשנית. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כולל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב בבנה, בחיה, במזונה ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. העופות שאנחנו אוכלים היום נקראים עופות מהונדסים. מה הפירוש עופות מהונדסים? מכיוון שהאנשים רצו שיהיה להם מה שנקרא השקעה קטנה ורווח גדול, אז הם ניסו לעשות החלאה בין מינים שונים של עופות בכדי להגדיל את אותם האיברים שנאכלים יותר, כמו למשל חזה, וכדי להקטין את אותם האיברים שנאכלים פחות, כדי שפשוט העוף ייתן יותר יותר משקל. בנוסף לזה, כמו שאתם יודעים שהסבלנות של בני האדם קטנה, אז גם הסבלנות שלהם להמתין לגידול העוף 21 במקום 120 יום הגיעו ל-38 ימים. 21 יום זה לביצים. אתה מדבר על הגידול של העוף, זאת אומרת מאז שהוא נולד עד שאפשר לשחוט אותו, 38 יום. מישהו מגיע לזה, 21 יום, הוא אומר. אוקיי, אז הוא אומר שיש אפילו משהו מהיר יותר. אבל מדובר בהקטנה מאוד מאוד משמעותית של הזמן שהעוף גודל. בנוסף לזה, כמו שאמרתי קודם, כיוון שרצו שההשקעה תהיה השקעה מינימלית ואילו התשואה תהיה גדולה, אז היום הצליחו לתת לעוף קילו, מה שנקרא 800 קילו, 1.8 קילו מזון, כדי שהוא יגדל בעוד קילו בשר. לעומת העבר שהיו צריכים להאכיל אותו ב-4 קילו מזון, כדי שהוא יגדל בקילו אחד בשר. כלומר, בעצם יוצא שיש שינויים שלכאורה הם שינויים, הכוונה שלהם כוונה חיובית. אלא שכדי להגיע לאותם השינויים היו צריכים לעשות הרבה מאוד מאוד ניסיונות והרבה מאוד החלאות עם הרבה מאוד מאוד זנים. ונשמע טענה שחלק מהזנים שבהם השתמשו כדי להביא את העופות פתם שיש לנו היום, חלקם הם לא כשרים, אסורים באכילה, טמאים, והם מנסים גם להביא דוגמאות לעניין. אז אני אלך איתכם שלב אחרי שלב, מכיוון שהנושא הוא נושא מאוד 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 משמעותי. אחד מהראשונים, בעל הרוקח, הוא כותב, יש לו פירוש לסידור, והוא מפרש את הברכה הנותן לסחבי בינה. ידוע שהתרנגול בטבע שלו הוא פרוץ, פרוץ, הוא נקרא בלשון של חז"ל נואף, תרנגול נואף.
וכשמסבירים מדוע הוא מגיע למצב הזה, אז כתוב מפני שהתרנגול, ככה כותב הרוקח, מפני שהזנב שלו מאחור עולה כלפי מעלה. וזה כאילו גורם ל, איך אומרים, לניאוף. העופות הללו של הפתם שלנו, הזנב לא עולה כלפי מעלה, הוא יורד כלפי מטה. וזה דבר שהם כאילו באים ואומרים, הנה אתה רואה שהשתנו דברים ממה שהיה, מה שהיה מקובל. יש עוד הבדל. בהלכה כתוב שביצה של עוף טהור, אז ראשה חד מצד אחד וקד מצד שני. חד וקד, חד זה שפיץ, וקד קצת יותר כמו כדור. העופות הללו של הפתם, יש בהם הרבה שראשם קד מצד אחד וקד מצד שני, שזה סמל של עוף טמא. זה טענה שנייה. טענה שלישית זה הצבע של הביצה. מי שהעלה את הנושא הזה בפעם הראשונה היה אור החיים. אור החיים יש לו ספר על יורה דעה שנקרא פרי תואר. אור החיים הקדוש, כן. יש לו על פרי תואר. והוא כותב שאוף שהקליפה שלו היא לא לבנה, הוא יצא מכלל ביצי התרנגולים הידועים, ויכול להיות שהוא טמא. הוא לא פוסק שהוא טמא, יכול להיות שהוא טמא. דיברנו על הביצים החומות? שנייה. במשך הדורות דנו הפוסקים סביב הנושא הזה של הקליפה של הביצה, ובכמה ספרי שאלות ותשובות הם אומרים שכאשר הקליפה היא נוטה קצת לאדמומיות, נוטה קצת לצבע צהוב וכיוצא בזה, אז כדאי להימנע מלאכול את הביצים הללו, העופות הללו הם ספק אם הם טהורים או לא. מה זה נוגע לעופות פתם שיש לנו היום, העופות המהונדסים שלנו היום? חלק מהביצים הם בצבע חום ורוד, חלק מהביצים יש להם נקודות בצבע כהה. לכאורה, לפי מה שכותב אור החיים, לא ברור שהביצים הללו הם כשרות. מי שהתייחס לשאלה הזאת כבר בשנת תשנ"ח, היה הרב אוזנר, העלו לו את הנושא הזה שעושים כל מיני הנדסות בעופות, והוא אמר ככה, הוא כתב תשובה, היא נתפסת בשאלות ותשובות שבט הלוי חלק י' סימן קי"ג, ושם הוא בעצם אומר, תשמעו, העופות הללו הם עופות שיכול מאוד להיות שיגיע זמן והם יהיו לגמרי אסורים, אם גם האבא יהיה ממין טמא וגם האמא תהיה ממין טמא, יכול להיות שהם יהיו אסורים לחלוטין. ואף על פי שיש לנו כלל בהלכה, זה וזה גורם כשר, זאת אומרת שיש לי דבר שנעשה בטמא וטהור, שניהם ביחד יצרו איזשהו דבר, זה כשר. ואם אנחנו רוצים דוגמה הכי חזקה, זה גם הבהמות והעופות, הם אוכלים גם תולעים, הם אוכלים גם דברים שאינם כשרים, הם לא אוכלים הכל בהכשר הבדץ. ואף על פי כן אנחנו שותים את החלב של הפרה, ואנחנו אוכלים את הביצים שלה, וגם את הבשר שלהם. אז התשובה היא, זה וזה גורם. אז זה וזה גורם מותר. אומר הרב אוזנר, זה וזה גורם, אז גם פה לכאורה, יש פה מין כשר, מעורבב ביחד אולי עם מין טמא, זה וזה גורם, אז זה עדיין כשר. עוד מי שאמר את הביטוי הזה, שזה זה וזה גורם, זה היה הרב יעקב ישראל פישר, שהיה רעבד בעדה החרדית, בשאלות ותשובות אבן ישראל, גם הוא העלה את הנושא הזה, שיש פה בעצם זה וזה גורם, אז לכאורה זה בעייתי. שניהם אמרו שמבחינה הלכתית יבשה, זה וזה גורם זה סיבה להיתר, זה לא סיבה לאיסור. אבל הרב אוזנר, היה לו חשיבה, מה שנקרא, הוא אומר, תראה, לעשות מערכת כשרות שבנויה מלכתחילה על דיעבדים, זה טעם לפגם. לבנות את מערכת הכשרות בצורה כזאת, זה טעם לפגם. היו מגדולי ישראל שטענו שאין עם זה בעיה, כמו למשל
הרב מאיר ברנסדופר מהעדה החרדית, הרב משה שטרנבוך מהעדה החרדית, שניהם אמרו שזה לא, אולי לא לכתחילה. הרב ברנסדופר טען שזה לכתחילה, הכל בסדר. הרב שטרנבוך טען שאולי זה לא לכתחילה, אבל למעשה בדיעבד זה קשר. נשאלת השאלה, אנחנו רואים שמערכות הכשרות, אפילו מערכות הכשרות הכי הכי מהודרות, משתמשות בעופות פטם. וכמו שאמרתי קודם, כל העופות פטם הם בעצם בנויים, נוצרו כתוצאה מהחלאות שונות ומשונות. ההחלאות האלה נעשות בידיים של גויים, לא נעשה פיקוח על ההחלאות האלה. אז בעצם איך אנחנו יכולים לאכול את העופות בשקט? לבוא ולהגיד לכם שלא נשמעו קולות שצריך להפסיק לאכול עופות ולאכול רק בשר, שבבשר של הבהמה זה כבר יש לך ודאות גדולה יותר, כבר נשמעו קולות כאלה. אני באתי היום לנסות להסביר מדוע אפשר לאכול עוף לכתחילה, חרף כל הדברים שאני העליתי עד עכשיו. תוך כדי העניין אנחנו לומדים הרבה הלכות, לומדים הרבה מושגים ונושאים, שזה בפני עצמו נחמד. המשנה במסכת חולין מונה שלוש סימנים לכשרות העוף. אחד, שיש לו אצבע יתרה ברגל. דבר שני, קשור לאיברים הפנימיים, שיש לו זפק, זה חלק מהאיברים הפנימיים. דבר שלישי, שהקורקבן שלו נקלף. ודבר רביעי, שהוא בעצם עומד בפני עצמו, ואולי הוא הכי משמעותי, זה שהוא לא יהיה דורס. עוף תמה, הוא נועץ את הציפורניים שלו, הוא דורס, שלא יהיה דורס. הראשונים נחלקו בנוגע לסימן הרביעי שלא יהיה דורס. אחד מהראשונים, רבינו משה בן רבי יוסף, הוא טוען, אם שלושת הסימנים הראשונים, אצבע יתרה, זפק, קורקבה נקלף, קיימים, אז זה שהעוף, ויש לי, כמו שאומרים, אני רואה שהוא לא דורס, רואה, אף על פי שאין לי מסורת שהוא לא דורס, העוף הזה קשר. מה שנקרא בלשון של החסידות, כאן נמצא, כאן היה. תסתכל איך הוא נתנהג, וזה מספיק. רש"י טוען שלא מספיק שיהיה שלושת הסימנים, רש"י במסכת חולין כמה פעמים, לא מספיק שיהיה את שלושת הסימנים של הטהרה, שאמרתי, אצבע יתרה, זפק וקורקבן נקלף, אלא צריך כמובן שגם הוא לא יהיה דורס, אבל פה רש"י לא מסתפק בזה שאני רואה שהוא לא דורס, אלא צריך מסורת שהוא לא דורס. פה היסוד של רש"י לכאורה מקשה, משום שאם אתה לא יודע בעדות מדורות עברו שהתרנגול הזה הוא כשר, במילים אחרות לא דורס, לא יעזור מה שאתה רואה עכשיו, הוא יגיד אנחנו לא בקיאים בדריסה ואנחנו לא יכולים להתיר את העוף הזה. השולחן ערוך ויורד דעה בסימן פי ב', גם הרן בסעיף ב' וגם הרמה בסעיף ג' וגם השח שם בסעיף קטן ד', הם כולם יוצא מדבריהם שהם למדו שלכתחילה אנחנו צריכים את שלושת הסימנים, וגם בסימן הרביעי שהוא הסימן של הדריסה אנחנו צריכים מסורת. אנחנו לא מסתפקים על מה שאנחנו רואים בעיניים, אנחנו צריכים מסורת. אבל כשלומדים את הבית יוסף טוב, יוצא מתוך הדברים של הבית יוסף שהוא לא התכוון להגיד שבדיעבד העוף הזה שיש לו שלושה סימנים כשרים ואני רואה שהוא לא דורס אבל אין לי מסורת, שהעוף הזה הוא טמא. הוא לא התכוון להגיד את זה, הוא רק התכוון שלכתחילה אנחנו צריכים מסורת, אבל בדיעבד העוף הזה קשר. עכשיו יש לנו כלל מאוד מאוד חשוב בהלכה שהוא מלווה אותנו בכל השולחן ערוך כמעט, שקוראים לו כל שעת הדחק כדיעבד דמי. כל פעם שיש לך שעת דחוקה, אפילו שדיעבד זה לא נעשה אלא אתה עומד לפני הדבר, זאת אומרת אתה עומד בלכתחילה, אף על פי כן ההלכה תהיה שאתה יכול להתיר אותו אם אתה נמצא בזמן של שעת הדחק. עכשיו, על זה אנחנו מצרפים דבר מעניין. אתם צריכים להבין שהיום
ישנם דברים שעדיין המדע לא קטלג אותם. למשל, המדע לא קטלג את כל מיני הדגים שקיימים בים. הוא קטלג כמה עשרות אלפים, אבל הוא לא קטלג את כולם. הוא לא זיהה את כולם. גם חרקים, שרצים, שקצים, כל מיני עדיין לא זוהו, בעיקר חרקים, לא כולם זוהו, קיימים. אבל כשאנחנו מדברים על עופות, שזה מה שנקרא גידולים ביתיים, וזה דברים שבני האדם צרח אותם בכל מקום על פני הגלובוס, כל מיני התרנגולים היום מוכרים. אין לנו איזשהו משהו שלא מוכר היום, הכל מוכר, הכל ידוע. יש כמה עשרות של מינים וזהו. לפי טענת המומחים, בכל מיני התרנגולות לא מצאנו אפילו מין אחד שיש לו דריסה לפחות לעינינו. אין דבר כזה. חוץ מההודו שיש עדות של השלה הקדוש שהוא דורס, אבל שוב, זה הוא ראה, אנחנו לא ראינו. מעבר להודו, כל העופות כולם יש להם, מה שרואים עליהם, לא רואים עליהם דריסה. עכשיו, ישנו חיי אדם, חוכמת אדם סליחה, שזה הרב דצינגר, שהוא טוען שהעופות טוב להיזהר במינים שאנחנו מכירים אפילו, שמה זה יתחלף לאדם שלא מכיר. הטענה שלו לא קיימת היום, מכיוון שהיום האנשים כמעט לא מגדלים אותם בחצרות, ואלה שממונים, זה עלולים, זה מערכות כשרות בצורה מסודרת, שחשש שזה יתחלף, זה כמעט לא קיים. בנוסף לזה, תפארת ישראל, אני רק רוצה להבהיר שכשאני מזכיר חיי אדם, הצמח צדק גם כן מזכיר אותו עשרות פעמים בשאלות ותשובות שלו. אז זה פוסק שאומנם היה לי טעי, אבל אנחנו מזכירים אותו. תפארת ישראל על המשניות גם כן היה פוסק, פוסק פרשן שדנו האם הפירושים שלו, לפעמים הוא הזכיר כל מיני דברים בנוגע לבריאת העולם וכל מיני שנים וכל מיני, אבל הרי באחד המכתבים שלו כותב, מה שאני לומד אתה יכול ללמוד, אני לומד את הפירוש הזה תפארת ישראל. יש לו ספר לתפארת ישראל שנקרא קונטרס בתי כלאיים, שהוא מדבר על כלאיים של בעלי חיים. והכלל שהוא נותן שמה יכול לעזור לנו להבין מדוע אין חששות בעופות האלה. הוא אומר, כל פעם שהמינים השונים הם משונים קצת בתמונתן, בקוטנן, בגודלן, בעבריהם, בצבע שערותיהם, כולם חשיבים מין אחד. מסתכלים על העופות, ואני ראיתי אותם בתמונות, זה בפחות או יותר השינויים שלהם, קצת בצבע, קצת בגודל, קצת בשערות כאן יותר, קצת פה פחות, צורת הראש, בצורות מאוד מאוד מינוריות וקטנות, זה השינויים. וכיוון שכך נראה שזה הכל אותו מין לפי ההגדרה שהוא נותן, כמוהו יש עשרות שוטים שאמרו שהבדלים קטנים הם לא הבדלים, זה אותו מין. למשל, שוט הרי בסמים, שינוי בולט וניכר צריך להיות כדי שאני אבוא ויגיד שזה מין אחר, אבל אם זה לא שינויים בולטים וניכרים, זה לא נקרא שינוי. כעת אני רוצה לומר שגדולי הפוסקים במשך כל הדורות, החל מהראשונים עד האחרונים, טענו שאנחנו מוצאים גם במיני הצמחים שיש הבדלים באותו צמח כמו שהוא גודל כאן, כמו שהוא גודל שם. קחו למשל, אפילו עגבניה מלפפון, שזה אנחנו אוכלים בסלט הישראלי שלנו בבוקר, כשאתם נכנסים לחנות בלוס אנג'לס, בקליפורניה, בניו יורק, ואתם קונים עגבניה, היא לא דומה לא בצורה החיצונית שלה, או מלפפון, לא בצורה החיצונית וגם לא בטעם. זאת אומרת, יש הבדלים שקשורים לאקלים, יש הבדלים שקשורים למקום הגידול, וזה נכון גם ביחס לצמחים, וזה צריך להיות נכון גם ביחס לבעלי חיים. הראב"ד, בשאלות ותשובות שלו, זה כבר ראשון, אומר שמין שיש בו צורות משתנות בגופים ובסימנים,
וזה נמצא גם בחיות וגם בבהמות. הם מין אחד. זה אותו מין, זה אותו עניין. עכשיו, מכיוון, כמו שאמרתי קודם, שכל התרנגולות בכל העולם כבר מוכרות, אנחנו רואים שהם כולם, הם כולם דומים אחד לשני, הם כולם אותו מין. ואני חושב שאולי החידוש הכי גדול בנושא הזה, כתב אותו רגצ'ובר. רגצ'ובר בתשובות שלו כותב, אין להשגיח בשום שינוי, אלא אם כן הוא דומה בשינוי החדש לאיזה אוף תמה. זאת אומרת, הוא הולך הפוך. אבל כשאתה רואה כמה דברים שהם מאותו המין, אתה לא צריך לבוא ולהגיד, תביא לי ראיה שהוא כשר. הפוך, הוא טוען שהראיה צריכה להיות הפוכה. תביא לי ראיה שהוא תמה, תביא לי ראיה שהוא דומה לתמה, ולכן הוא מתיר אוף שמצאו לו חמש רגליים, חמש אצבעות. הוא מתיר אותו. למה הוא מתיר? לא מצאתי באוף תמה את הדבר הזה, אז זה לא סיבה שאני אתמה אותו. אז אנחנו רק מקבלים אינדיקציה על מה, על איזה רמה של שינויים אנחנו מדברים. עכשיו נתייחס קצת לצד שאנחנו מכירים כל בוקר מהתפילה שלנו. הנותן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. כותב אחד מהראשונים, רי בר יקר. הוא כותב שהתכונה הזאת להבחין בין יום ובין לילה, שהמשמעות של זה, שכבר מחצות, שמתחיל לעלות הבוקר, הוא קורא, התרנגול קורא, ויש מקומות בזוהר כתוב כמה פעמים הוא קורא וכולו וכולו. אז הוא כותב, ולא שום בריאה אחרת חכמים כמוהו חוץ מעל דבר זה. זאת אומרת, אין אף בריאה בעולם שיודעת לזהות, להבחין בין יום ובין לילה כמו התרנגול. הוא טוען שאפילו האדם לא. אבודרהם בספר שלו, הלכות ברכות השחר, כותב, אין בעולם מי שיודע להבחין בין יום ללילה, ואפילו האדם שהוא בעל דעה והשכל, אלא התרנגול. וגם בחצות הלילה הוא מרגיש וקורא. אני חייב לומר לכם שיש חלק מהראשונים שלא למדו שהאדם לא יכול לדעת, לא יודע, לא מרגיש. למשל, הרמב"ן בפירושו לאיוב למד שהאדם כן יודע. רש"י שם בפירושו לאיוב למד שהאדם כן יודע. איזה אדם? רבנו יונה בפירושו לריף, מסכת ברכות, גם למד שהאדם יודע. אבל זה לא משנה. בתוך בעלי החיים זה היה מוסכם על הראשונים כולם, שהתרנגולים הם אלה שיודעים לקרוא, ואילו שאר הבעלי חיים לא מזהים את בין היום ובין הלילה. עכשיו, מה שמעניין זה שכל המינים שאנחנו מכירים היום כמין הנקרא תרנגול, לא משנה מאיפה, מאיזה זן, מאיזה זה, כולם בלי יוצא מן הכלל מזהים את הבוקר וקוראים ויש להם את התנועה הזאת ואת היסוד הזה, אצל כולם זה קיים. אז זה עוד צעד לחזק את זה שהם בעצם מין אחד. נקודה נוספת זה הגמרא במסכת בבא מציעא אומרת דבר מעניין. היא אומרת שבעל חיים לא נזקק לשאינו מינו כשיש לו בן מינו, ואפילו כששניהם נמצאים בדיר אחד. זאת אומרת, אם יש תרנגולים, נגיד בנושא הזה, שהטענה היא שחלקם זה לא מין התרנגולים הכשר אלא תמה, אז הוא אומר, קח תרנגול שאתה יודע בוודאות שהוא כשר. להגיד לך שהוא לא ילך למשהו תמה, הוא ילך, אבל הוא לא יעשה את זה בקביעות. ואילו כאן, במינים הללו, אנחנו רואים שהם הולכים אחד לשני בקביעות, וזה בניגוד למה שאומרת הגמרא. זאת אומרת, אם הם מינים שונים, זה יהיה בניגוד למה שאומרת הגמרא, שזה דבר שהוא לא הגיוני. בנוסף לכך, יש לנו תוספתא למסכת חולין שאומרת דבר מעניין. השוכן בין התאורים ודומה לתאורים, תאור. כלל, אם הוא גם שוכן בין תאורים והוא גם דומה לתאורים, הוא תאור. זה כלל בסיסי. הרמב״ם מביא את התוספתא הזאת להלכה. השולחן ערוך לא מביא אותה. עכשיו אנחנו נכנסים לשאלה בכללי פסיקה. האם כאשר שולחן ערוך לא הביא דבר, הלכה מסוימת, האם זה אומר
שהשולחן ערוך לא סובר את זה או לא? האם השמטת השולחן ערוך או הטור, האם זה אומר שהוא לא סובר את זה או לא? אז היה מי שרצה להגיד, כן, הוא לא הביא, אבל האמת היא שבכללי פסיקה זה לא מוסכם. זה בכלל לא מוסכם. גם היד מלאכי אומר שיש המון המון השמטות של השולחן ערוך, גם השדה חמד מביא הרבה מקורות שיש המון המון השמטות של השולחן ערוך, שאי אפשר לומר שהשולחן ערוך השמיט אותם בגלל שהוא לא סובר אותם, ויש ראיות מן החיצוניות לעניין שבוודאי שהשולחן ערוך כן סובר את העניין הזה. ולכן קשה מאוד יהיה לבוא ולהגיד שזה שהשולחן ערוך לא הביא את התוספתא זה מפני שהוא לא סובר את התוספתא הזאת. אנחנו רואים שיש לו השמטות. קצת לסבר את האוזן, שזה משהו מפתיע אפילו, הרמב״ם בפירושו, בהקדמתו לסדר זרעים, כותב, ואין ביכולת אדם לדעת על פה כל התלמוד. ואין ביכולת אדם לדעת על פה כל התלמוד. המאירי בהקדמתו למסכת אבות כותב שהגאונים, למשל רב נטרונאי גאון, היה ידוע שהוא יודע את כל התלמוד בעל פה. הרגשובר ידע את כל התלמוד בעל פה, היו אומרים עליו שהוא כמו גלגול של רב נטרונאי גאון, שיודע את הכל מילה מילה בעל פה. מה שמתכוון הרמב״ם להגיד אין ביכולת האדם, הוא התכוון להגיד אחרי תקופת הגאונים, זה לא דבר שבנמצא. תקופת הגאונים אפשר לומר שהרבה מהם ידעו את התלמוד מילה מילה בעל פה. קשה מאוד להגיד שבכוח אנושי בן אדם יכול לזכור את כל המילים ואת כל הפרטים ושהוא לא ישכח אף פעם. קשה מאוד לבוא ולהגיד שלא היו השמטות לשולחן ערוך. וכמו שאמרתי קודם, ככה נפסק אצל גדולי מאספי הכללים של הפוסקים, שבהחלט יש השמטות גם בשולחן ערוך. אז זה שהשולחן ערוך לא הביא את התוספתא הזאת זה לא ראיה לשום דבר. ובנוגע למה שהזכרנו שהביצים, יש להם הביצה הכשרה, בשולחן ערוך כתוב שראשה אחד קד וראשה אחד חד, ואילו העופות הללו יש להם הרבה, לא כולם, אבל הרבה, יש להם קד וקד. פה מתייחסים הפוסקים לכמה כללים מאוד מאוד יסודיים. דבר ראשון, שאלות ותשובות לקט, הלקט, הוא טוען הלכות קטנות. הוא טוען שכשאתה רוצה לבדוק ביצה של קד וחד, זה לא למראית העין, אלא זה לבדיקה סימטרית מאוד מאוד מדויקת. זאת אומרת, זה שזה נראה קד וקד, זה לא מספיק. צריך להיות בדיקה מאוד מאוד מדוקדקת. זה לא ראיה שזה באמת נקרא קד וקד. נקודה נוספת, אנחנו היום מוצאים שגם לעופות טמאים ב-100% יש חד וקד. יש בביצה צד חד וצד אחד קד. זה מביא אותנו לטענה שכבר נכתבה בדורות עברו, שכנראה השתנו התוואים במשך הזמן של העופות. אז הסימן הזה כבר לא סימן, לא לצד זה ולא לצד זה, זה לא סימן שהוא מחייב, זה לא סימן שאני לא יכול, כאילו שאני חייב להסתכל עליו בצורה מלאה. מסקנת הדברים לפי כל מה שאמרתי עד עכשיו, כפי הנראה, כל מיני התרנגולות הם מין אחד, הם נראים מין אחד, הם קוראים לפנות בוקר בצורה אחת, בזמן אחד, הם דומים, השינויים שלהם הם שינויים קטנים מינורים, לא כאלה משמעותיים, לכן כפי הנראה הם מין אחד, ולכן השאלה, הייתי אומר מלכתחילה, לא התחילה, מכיוון שמתי אתה יכול להגיד, אולי זה מין תמה, אולי יש מסורת, אולי אין מסורת, כאשר אתה לא מסתכל על כל אלה כמין אחד, אבל כפי הנראה מין אחד, ככה זה נראה, ויש לזה ראיות גם חיצוניות וגם פנימיות, ולכן זו כנראה הסיבה שמערכות הכשרות לא אסרו לאכול את העופות פתם, על אף הקולות השונים שנזרקו לחלל סביב הנושא הזה קדימה ואחורה.